אז הגענו לטוטל פוטבול קוויז, עמוד יוטיוב גאוני שבהמשך הסרטון אתם תבינו מה התוכן שלו, ובסרטון של היום אנחנו צריכים לנחש איזה שחקן עשה את המעבר בקבוצות שלו, וכל פעם שלא נצליח לנחש אנחנו נצטרך לקנות את אותו שחקן בגרסה הכי יקרה שלו לקבוצה שלנו. כן, אני יודע שפוטקאנץ' עשה את זה, אבל הוא עשה את זה עם קבוצות. ושנייה לפני שמתחיל הסרטון, אם אתם רוצים לקנות קוינס פוטגוט, זה המקום האמין ביותר, 100% בלי בנק, חוק עוד הטבה שלי תמיר 5% כדי לקנות ביותר זול. תנו בלייק, תירשמו לערוץ, אפילו את כפתור הפעמון אם אתם אוהבים את התוכן שלי, זה ממש ממש חשוב לי, אנחנו במסע ל-70,000, ויאללה, בוא נתחיל. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל. לשחקן הראשון יש לנו 8, 7, 6, ספורטינג, יונייטד, ריאל, יובה, מנצ'סטר, קריסטיאנו. היידה, היידה. טוב, אז בוא נקנה שנייה את קריסטיאנו, אני לא חייב את הגרסה הכי יקרה, אבל... אני חייב שתהיה, אני מכיר את הגרסה הזאת של האינפו, מגלל הגול מול טוטנהאם, אין, חייב, השלושה יופי. Nice touch from Fred, perfectly weighted. Ronaldo, one of his very best. אוקיי, השחקן השני עכשיו. מבנפיקה לאתלטיקו מדריד. וואי, אני לא יודע. אולי פליקס, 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 פליקס. פליקס. יש! אז אחרי שניחשנו את רונלדו וניחשנו גם את פליקס, מזל שיש לי את הפוטם שלו ואני לא צריך להתברבר יותר מדי, אז פליקס גם שלנו פה. שחקן השלישי, אוססונה, מרסיי, צ'לסי. וואי, עוד לא ראיתי את זה. 4, 3, אספיליקואטה, אספיליקואטה, אספיליקואטה. יש! וואי, לא זכרתי שהיה באוססונה. וואי, איזה מזל שאתה אספי, אני יכול לקנות סתם גרסה שלו, איזה מזל. שחקן הרביעי, ולנסיה, מנצ'סטר סיטי, ברצלונה. ברצלונה? גוארו? לא גוארו, וואי, מי זה? אני לא יודע. פרן טורס, יואו, לא חשבתי על זה. אני לא מאמין שלא ניחשתי אותו. פרן טורס בגרסה הכי יקרה, אני חייב לקנות אותו, ברוך הבא לקבוצה שלנו. מץ, זלצבורג, אוקיי, שש, חמש שניות, ליברפול 2016. מנה, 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 מנה. אני חייב להיות מנה. יופי, היידה מנה. אוף, איזה מזל, אתם יודעים כמה אני שונא לקנות גרסאות מיוחדות. מנה, ברוך הבא לקבוצה שלנו. ליל, אסטון וילה, אברטון, פריז. מי אברטון לפריז? 2000 ו... אידריס הגי, אידריס הגי! זה חייב להיות אידריס הגי. יש! היידה, וואלה, יפה, אני טוב בזה. איזה מזל, אידריס הגי, בשנייה האחרונה נראה לי ניחשתי אותו. ולא, זה פעם ראשונה שאני רואה את זה, נשבע. אסטון וילה, גריליש! גריליש! גריליש, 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 2021, גריליש, 100 מיליון. יש! וואו, גריליש, מזל גדול. מזל גדול. טוב, ממשיכים. 9, 8, 7, סנדרלנד, קומנטרי, סנדרלנד, 2011, ליברפול, ללנה אולי? לא, אנדרסון, אוי. טוב, ג'ורדן אנדרסון, ברוך הבא לקבוצה בגרסה הכי יקרה שלך. באסה, לא צריך לנחש. גרסה הכי יקרה. ריאל, דורטמונד, אינטר, 5, 4, מי עבר מאינטר לפריז? חכימי, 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 חכימי. וואי, איזה מזל. חכים עם בגרסה הכי זולה שלו, כי הצלחתי לנחש, ברוך השם, ברוך הבא לקבוצה שלנו. 9-8, המבורג, לברקוזן, טוטנהאם 2015, סון, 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 זה ניחשתי טוב, זה סון, זה חייב להיות סון, סבבה? מצוין, מצוין. סון ידעתי, בגלל שהצלחתי לנחש את זה. סון גם מגיע לקבוצה שלנו בגרסה הכי זולה שאפשר. ממשיכים. 2015-2019, עבר לפני שנתיים. פוליסיץ', פוליסיץ', פוליסיץ'. איזה מזל. וואי וואי, מזל גדול. יאללה, קפטן אמריקה, ברוך הבא לקבוצה שלנו, איזה כיף. בוא נראה את זה. מליל לפריז, רומא. רגע, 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 עבר מברצלונה לאברטון. לוקה דין, לוקה דין. זה עוד אנדרגוז, זה עוד לוקה דין. לוקה דין, יופי. זה נראה לי היה האימור הכי קשה מכולם, אבל העיקר שהצלחתי. לוקה דין, ברוך הבא לקבוצה שלנו. זכרתי שהיה בברצלונה, פשוט פחות הלך לו. ממשיכים את זה ישר, ממונקו ל... קיליאן, אמבפה. אמבפה, נכון? יש! וואי וואי, איזה מזל שניחשתי את השחקן הזה, זה שחקן חשוב לקבוצה שלנו, אמבפה. וואי, איזה מזל. אבל מה זאת הקבוצה הזאת? ואיך אני אמור לנצח איתה? What the fuck is this? I don't know. טוב, אז זאת הקבוצה שהגענו אליה, ואני הולך לעשות משהו כזה.
אני הולך לעשות אתגר כזה, כל פעם שאני מקבל גול, אני מוכר את השחקן שקניתי אותו ב-10,000 פחות, זאת אומרת שאני מפסיד עליו כסף. כל פעם שאני מפסיד משחק, אני מוכר את השחקן בקוויקסטל. אני מעיף את השחקן הכי יקר בקבוצה שלי, הכי יקר מפה, בקוויקסטל. יאללה חבר'ה, בוא נתחיל לשחק. Ladies and gentlemen, it's match day. יאללה, game number one. אוקיי, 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 ריאלי. זזתי, מינוס 10. זזתי, בחיי שהזזתי את השוער. הם לא חוטפים את הכדור, וואו! הנה זה 20, לא חוטפים את הכדור בכלל, זה מחרפן אותי. הוא לא מגיע. הנה 30. נו, יופי! רק החילופים יצילו אותי, כמו תמיד, רק החילופים. יש! אוקיי, 3-2. רן, ניימר, ריבאונד, יש! יש, פרן. רק לא להפסיד, להפסיד זה קוויקסל, רק לא להפסיד. יש! יש, קיליאן. אוי, אוי. אם לא היה, אני גדול, אני גדול. אני גדול. וואו! שרדנו את המשחק הזה, שרדנו. Next game. גם אפשרי, גם סבבה. הגנה מטורפת, אבל. רונלדו, יו! מה? מה זה היה? פרן טורס! יש! לא! מינוס 10! לא, לא, לא מדבר. לא מדבר. לא מדבר. זה גול עם צורה. באמת גול עם צורה. אשכרה, עבלתי 2-0. עבלתי 2-0. רוחב, יש! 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 ביתה. פעמיים 5-3, פעמיים. אבץ. To be honest, right now I give a fuck on that. We won the fucking championship. And we are just... רף טוקן! טוב, אז הגענו לפה ופרן טורס כמובן זה השחקן הכי יקר בקבוצה שלי. בואו נמכור אותו עכשיו ב-538. איזה מכה, וואי. בטח יקלו אותו תוך שנייה, אני מקווה מאוד שלא.